אז אנחנו כאן עם שירז, קורל. וואו, כמה מעריצים. אני יכולה לעשות פה שידוך? יופי. טוב, בואו. יש לך חברה? אין לי. אני יכולה לשדר לך? היי. איך קוראים לה? קשת. יש לך חבר? כן. מי? מי קרא לי? מי? שלום. איך קוראים לך? דניאל. יש לך חברה? כרגע לא. אני אנסה לשדר לך פה מישהי. הנה, מישהי עוברת? מה אני אגיד לך? כל מי שיוצאת לפה, כן, רמה גבוהה. היי בנות, אני יכולה לראיין אתכם? 24. 24? אוקיי. איפה ג'יניו? ג'יניו, לאן הולך? לא, ברח. את רואה קיבל רגליים קרות? ברח. בוא נמצא מישהו אחר. רגע, בוא נשאל אותך, מה הטעם שלך בגבר? הטעם הכי חרא שיש, גבוהים, קעקועים, בלונדינים, עיניים כחולות. בוא איתי. היי, אני יכולה לראיין אותך? מה הטעם שלך בבחורה? בקטע אישי, שתהיה חכמה, שתהיה נחמדה. בר.